אנחנו בירושלים ברוב היהודי. אמן. שימו לב לשמן. לראות איזה משפחות אחד, שמן, לא נרות. אני שמתי לב לזה שהיא אישה צעירה עם שישה ילדים. בסדר גמור, אנחנו הגענו לרוב היהודי, לא? כן. אני אמשיך, אני אסביר עוד מעט, אבל בואו ניתן לקדושה להיות קדושה. חג שמח. חג שמח. המון המון תודה לכם. תודה. למה מדליקים בחוץ? או, אני אסביר. אתם לא שרים? סליחה, אני חשופה. בדיוק, אחרת לכם צריכים לשיר. אל תדאגו, תשמעו את השירה עוד מעט בכל מקום אפשרי. מה תאחרים? להירגע. השמש שלקח אותו, השמש רק להדליק, השמש לא חייב לו. הם ישירו, תמתין, תמתין. לא ידעתי, פעם ראשונה אני רואה. השמש יש תפקיד להדליק את הנרות, הוא לא חייב להיות. הנה כאן יש. הוא לא חייב להיות. לא, אבל הוא משמש לתפקיד.